שיגעון, תדעו לכם, הכל רחוק מאוד מליבום חסידים. רחוק מאוד. לא בגלל מורכבות. לא בערך. לא בערך. בהתפוץ, בהתפוץ. אדוני, גם לי היה אחי. וואו, למי זה? שלי, גם לי אחד. לא, מי זה? קיצור, נגן ניגולים כאלה, כי מה שחשוב זה המוטיבציה שאני מחבר הניגול, ומה שהבעל שם טוב אומר, תמצית כל החסידות זה רחמנא ליבא בעי. השם רוצה את הכנות, אבל יש אדם, יש לו מוטיבציה כנה. ראו את הנופל, ראו את הנופל. תום. לעניינו ללוקים. תום, ראו את הנופל. לא כך אמר של כמה גדול וחכם, וכמה אדם מסכים להיות חסוך, לגודל חבי, מול האמת בגלל שהיא אמת. אני. יהודי ושון מודה על האמת. ולכן אני מביא את הניגונים האלה כי זה בעצם חסידות וצליל. הגות מתורגמת לצליל. עוד בגלל שלא יודעים מי חיבר. ואני מרגיש שהמחבר היה אדם שמח מאוד, וכידוע, העבודה החשובה ביותר שבחסידות, בעניין השמחה, עבודת השמחה, להיות שמח זה לא לחפש איזושהי הדרות, להיות שמח זה לא לחפש כל הזמן, שיבוא באיזה גורמי שמחה, שמחה מלחוץ, אלא זה כמו להיות ילד קטן שלומד להשיג את עצמו. זהו. כשאדם לומד להשיג את עצמו, הוא שוכח על עצמו. הוא נעשה שקוע במה שהוא מתעסק. וזה גילוי העצם. אני נותן למדתי למדוד את הכל. שיר, תשיר, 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 זה גם בניהול ששמעתי מהסכנים, בהתרגליות. מנדי! Bye.
נכון שזה שמח? אה, זה שמח בעצם. זה דעת לשמוח בייסורים, זה כל העבודה. כל העבודה. הוא עבד כיצאת השמש בגבורתו. ספר שופטים. מסביר בעל התניא, מה זה בו עבד? זה מי ששמח כתיבת השם שמקרבו לזכך אותו לידי האיסורים, כי האיסורים בעצם זה אור כל כך גבוה שהוא מסמבר אותי, הוא מסבר את שמית החושב. בעצם הוא עוד לא קיים לקלוט כמה כתיבת השם יש באיסורים, יותר מכל חיי עולם הזה, כך אומר בעל התניא. יש הרבה שלמדו ככה שלא למדו תבין. כמו שאתה אומר, בדיוק. אז יש פה עוד שכונה. המוזיקאים הכי גדולים. יש פה עוד שכונה. עוד שכונה. כי מה? אחרי הזמן הם יותר יוסף. כן. זהו. אז בעל התניא אומר שבעצם משהו בשם סבא רבא של הרב שמוליק. השרברב שמוליק. שרברב? תדע לך ששרברב זה ניקוי צמרת, זה עבודה רוחנית בועמות. רצי סתימות. שרב של הרב. יש פה יהודי שרוצה שמחה מז'ורית. עכשיו שומעים? טוב, ניגון, יחסידי הסמרצל. Yeah.
אלוהים למה אלוהים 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 טורטונים, אבי. בגרנו, אבי. זה טורטונים?
חבר'ה, אני צריך עזרה. החבר'ה שמומחים וניגונים, נפשים שבולים, לפעור גרון, לקחקח ולעזור לי. רבי לנמיטריש, יש לי הרבה כימיה עם האישיות שלו, דרך הניגונים שלו, ודרך המאמרים שלו, מה שפגשתי. וואו, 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 וואו. אני אוהב לספר את זה, שאני פעם למדתי מאמר שלו איזה 15 פעמים. קשה, קשה, כי אני צריך להזיק ראש. אבל אחרי 15 פעמים אתה כבר צריך לקלוט איך שכל חלק קשור לשאר החלקים ומפרה אותם. מיני ווה. הכל בנוי באופן של וואו, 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 וואו. נקודה עצמית זורחת בהיבט אחר מכל פיפס. Oh, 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 oh
Yeah.
כל שמחה לך. היי, כולם ביחד. היי, בעולם, מה זה אלוקות בניגון? אלוקות, ממש. היהודי חי בתוך הניגון שלו כבר 250 שנה, ואתה פותח, זה לא קומסת שימורים, זה חי. חי, ממש חי. חי לאחרס. חי, חי. ממש. רבי לוי פריץ', רבי לוי פריץ'. איי, איי, כן, כן. אני תמיד מספר שפעם למדתי מאמר שלו, איך מתבוננים, מה זה חוכמה, מה זה בינה, מה זה דעת, כל הדברים האלו. וזה מאמר שגדול, זה 60-70 עמוד. והלכתי לגוד, שאלה מתחילים באמת. אבל התעקשתי, עשיתי 15 פעם לאט, כל פעם לאט. היצר משתגע כי די, עשינו כבר, די, עשינו בי. שום דבר, לא התחשבתי בי. פתאום אתם לנפול לי אסימונים. פתאום אני רואה הקשר וזווית אחרת של אותו עניין, ועכשיו זה כבר ברור יותר מה שאמר בהתחלה, ואחר כך... וואו, רק ראיתי שהוא לוקח אותי ביד. ממש, רבי הלל לוקח אותי ביד ועושה לי סיור במחוזות שבחיים לא ראיתי, לא ידעתי שקיימים בכלל. ממש, סופר באמת. והוא לא מראה לי מה שהוא רואה, הוא מראה לי מה שאני רואה. הוא מלמד אותי לראות, הוא פותח לי את העיניים. זה מורה אמיתי. לא צריך אחד שיגיד לו, כן המורה, כן המורה כל היום. הוא צריך שבן אדם יעשה עבודה עצמית, עבודה עצמית זה הזזה עצמית. וזה העניין של היום הזה, פורים. זה יום שיורד שפע לגילוי עצמי. היסטורית ביום הזה, בפורים, עם ישראל עשה פנומן אחד גדול, תשובה, כולם חזרו בתשובה, שמאלנים, ימנים, כולם חזרו בתשובה. אחרי שהם היו במצב של... ירחם השם, יש מאמרים, שיחות של הרב הרייץ, הוא היה מאוד ככה חריף. הוא אמר, היה אז נורמה של בני ביתך כזה, ככה חבר'ה נמדו להסתדר עם כלכלית, עניינים, קשר עם הגויים, השתתפו בסעודות, כן קשר, לא קשר, עזור אותך. גם כן העניין של שבת, חג, עזור אותך. אפילו הכלים של בית המקדש היו בסעודות האלה, ביזיון. לא אכפת להם. לא אכפת להם. אבל לא יום אחד הגיע זרעו של עמלק, עמל, שהיה מזרע אגג, שהיה מזרע עמלק, שהיה מזרע עשיו. זה השורש. והוא הראה לכולם את הדלת. גם לעשירים, גם לחנפנים, איך קורא להם הרבי הרייץ קורא להם? העברים המזויפים. עברים בעין, כי אברהם העברי זה יהודי הראשון. הוא בעבר אחד, כל העולם בעבר השני. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו חייב להיות אותנטי,
ולהיות אותנטי הכוונה להיות חד פעמי, כי כל אחד מיוחד, אף אחד לא דומה לי. אבל בשביל להיות מה שאתה, אז צריך להוציא את העצם. ובפורים יש לנו מטבע, יורד שפע בעניין של גילוי העצם, מה שנקרא מותר להיות. למה? כי אין לי מה להסתיר. ברגע שאתה עושה הכי טוב שלך, הכי פר שלך, ויות שלך, מוריד את הראש לאמת, אז מה קורה? אתה לא פוחד משום פגסוס. אין לך מה להסתיר. ברגע שיש לך מה להסתיר, יבוא הפגסוסים. ככה זה עובד. ברגע שאין לך מה להסתיר, אז אתה הופך להיות ממש שומר פתאים השם. כולם פתאים אצלו יתברך. וירד לעם ישראל באותה תקופה ממש סיפור מיוחד. היה סכנת מוות, כיליון של ממש, פיזי, על כל עם ישראל. וכולם חזרו בתשובה, זה פנומן. לא היה כזה דבר. עד כדי כך שהרבי באחת השיחות שלו אומר שלעתיד לבוא יישאר רק פורים. יהיה פסח, אבל הוא יהיה חיוור לעומת השמש של גילוי משיח. יהיה פסח, יהיה שבועות, יהיה כל החגים, אבל זה יהיה כמו נר בצהריים, מה זה מונע? רק פורים עדיין נזרח באור רב, גילוי רב ועצום, בלי שום הסתר, באותה מידה, מפני שזה היה... הרב מביא על זה משל, כמו אדם שאבא שלו הוריש לו הרבה מאוד מטבעות יקרות, והוא איבד את הכספים והכל, אבל מטבע אחת היקרה בין העולם מוכן למכור. זה מאבא. ככה המטבע של פורים אצל הקדוש ברוך הוא זה מיוחד, גם בקונטקסט של מות המשיח ותחיית המתים. לכן פורים זה גילוי העצם, וגילוי העצם, כשמתגלה העצם, אז אין שינוי בעצם. זה כלל בחסידות, אין שינוי. מתגלה תחינה, מה שנקרא של מקצוען. יש לך נגן שמה שהוא מוכר לך זה ידע ועניינים ומניירות וזה, אז זה, יש בזה דרגות. מי שלא כל כך מקצוען, הוא מלחיץ את כל הקהל שלו, למה? למה מרגישים שהוא לא לגמרי שולט, זאת אומרת, מתי הוא יתקע? הוא מלחיץ את כולם. נגן אמיתי זה מקצוען. מה זה מקצוען? גם כשהוא טועה יוצא פרח. גם כשהוא טועה יוצא פרח. זאת אומרת, אין, הוא לא הולך לאיבוד. הוא כל הזמן משרת את העניין. לא אני חשוב, העניין חשוב. זה גילוי העצם. לא אני חשוב, העניין חשוב. וכשאנחנו כאלה, כולם קולטים את זה. האויבים מפחדים מאיתנו. אבל כשאנחנו הופכים להיות מזויפים, יענו, אני עסוק באומרים עליי, ואני הופך להיות קריקטורה למי שחד עין, הרבה מקרים גם למי שלא חד עין, אז הכלבים מרגישים שאני תכלס פחדן, אני פוחד, יש לי מה להסתיר. אבל כשאין לי מה להסתיר, אי אפשר עליי. למה? כי זה כל העניין שלי, עניינה של תורת החסידות של הרבה. קונטרס שלם שהוא תמצית הכל, מפתח, מפתח, מספח, מפתח, מספח, לכל, לכל הקסקות, כל המאמרים. לכן הוא ביקש להדפיס את זה בספר הערכים של חב"ד, באנציקלופדיה של כל הערכים, הראשון. הרבי אומר, גילוי העצם, זה לא גילויים. גילויים אפילו הכי נעלים. הכי נעלים. בגלל שהם בגדר של גילוי ואור, אז כמה יהיה אור גדול, כמה עברתי חוויה, כמה הרגשתי, וואו, איך זרמתי היום הגיטרה. כשבא לי בעסה, זה מוחק הכל, אני עובר סרט. וואו, הנהנה, פתאום זה מוחק את גדול, שידעתי, ידעתי שזה, ידעתי, הכל זה מוחק הכל. לכן גילויים לא יכולים לשנות את הרע לטוב. הרע מנגד להם. כמה תעבור חוויות, כמה תעבור דרגות. עזוב אותך דרגות. לא עובדים על דרגות על פרסידס. לא עובדים על דרגות. אתה כולך משרת. ממלכת כהנים זה ממלכת משרתים.
כהן זה לשון משמש, אומר רש"י. כולך משרת. זאת אומרת, אל תעבוד את התדמית. אל תעבוד את התדמית. זה נותן כוח, זה גם מחליש. זה חרב פיפיות. וגילוי העצם, כשאתה עובד עם חוויות, עם שיאים, עם גילויים, אז אתה יכול רק להילחם נגד הרע. אפילו לבטל אותו. אבל הוא מחכה לך, זה עודנה. הוא מחכה לך. נשאר שונאים, נשאר מנגדים, חכים לך. אבל מה קורה בגילוי העצם? כשאתה מוציא את העצם שלך. מה שאני, בלי שום התייפיפות, שום כחל וסרק. כשזה יוצא, מתגלה העצמות של הקדוש ברוך הוא. לכל יהודי יש נקודה שאי אפשר לחלל אותה, אומר הרבי, בעניינה של תורת החסידות, התחלתו של יום של היהודי, מתחיל את סדר היום, זה מתחיל במודה אני, שאומרים אותו לפני נטילת ידיים, גם בידיים טמאות. למה? אומר הרבי, לפי שכל הטומאות שבעולם לא יכולות לטמאות את המודה אני של יהודי. הגנגסטר הכי גדול, תנקה, יש לי יהלום לפנים, טהור. ישראל אף על פי שחטא ישראל הוא. אבל לא מוצאים את העצם, זה הקטע. לא מוצאים את העצם, צה"ל יכול לנצח, אם לא תסרס אותו. וזה נכון בכל הגזרות, בכל התחומים. ופורים בא להספיק, להזכיר לנו, חבר'ה צריך להוציא את העצם. ולא בדברים גדולים, לא צריך לטחון ערים. להיות יותר חבר טוב של אשתי. כן. עם יצר חי. בתוך עולם שכמנהגו נוהג. כי אין תנאים נוחים. תנאים נוחים זה רק באגדות. סרטים מצוירים. אין תנאים נוחים. בתוך מה יש. הכי טוב שלך בתוך מה יש. והסימן שאתה עושה הכי טוב, שאתה לא, זה בלי פליטות על פי חסידות. אתה לא עושה רעש. לא צלצולים. אתה כולך משרת. זה הערב הזה, זה היום הזה, וכל השנה. מתוך שמחה, ברור. אבל השמחה עניינה, כמו שאמרנו קודם, היית עסוק? השמחה עניינה להיות ילד שלומד להשיג את עצמו, חבר'ה. זה לא בא מבחוץ שמבטרים אותי. ולכן כשמתגלה העצם, אומר הרבי, בעניינה של תורת החסידות, העצם הוא פשוט בתכלית הפשיטות. אין, מושלל מכל הציורים, זה לא שאני חתיך, זה לא שאני אידיוט, זה לא שאני מוצלח, זה לא שאני גבוה, זה לא, זה הכל ציורים. תהיה, כל נשימה זה הנשמה, ז'וז'ו. אתה קולט שאתה עובר חס ושלום מצב קשה בריאותי, אתה פתאום נזכר שאתה חי. כמה יקר החיים, כמה כל נשימה זה הנשמה, זה לא מובן מאליו. וגילוי העצם זה לחיות את זה כל רגע, זה הבינוני של התניא, הוא חי עכשיו. יש עבר, יש בינוני ויש עתיד. בינוני זה עכשיו, עכשיו החיים, תיגע בהם. עם כל הקונסטלציה שנפגשת בה, פיזית ונפשית, הכל בהשגחה פרטית, זה הכל מאת השם, מאת השם מצעדי גבר קוננו. מה שמפגישים אותי איתו זה מסודר בשבילי משתם בבראשית. אני צריך לברר את הסיטואציה שנפגשנו. זה חידוש, כרגע קורה דבר שלא היה מעולם, לא יהיה עוד פעם. תיגע בחידוש של החיים. ולכן גילוי העצם, אומר הרבי, אין לו שום מנגד. אין מנגד. ולכן ביכולתו להפוך את הרע לטוב. אני יכול לקחת את הגורילה שלי, לשים לה כיפה. בעל כוחה תגיד אמן. אני יודע על מה אני מדבר, חבר'ה. יש לי אחלה גורילה. שמוליק, יש פה סוד 2-3. יש, תוריד את הראש, נרדין לשון מודל. רק במגילת אסתר קראו לנו יהודים, לפני כן זה היה עברים. פעם ראשונה שקוראים לנו יהודים, מגילת אסתר. Thank you.
La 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 la
רבי אהרון מיסטרשלה, תלמיד של בעל התניא לפני 300 שנה. הוא חי בניגון שלו, חבר'ה מרגישים עצם, בונה זה לא פרייר, זה לא אחד שעשה, איי, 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 יוציא את העצם! חבר'ה, זה מה שאנחנו צריכים, ולא בדברים גדולים, בתוך הדלת אמות שלי, ליד חבר של אשתי. למה, מה הכי מסוכן מי? אני? אני הכי מסוכן מי, לא? לא. זאת הנקודה של פורים. להוציא את העצם. להוציא את העצם, עסיק להיות נחמד, עסיק להיות מנומס. אתה כולך משרת. זה העצם שלנו, צריכים להיות אותנטיים. שמולי. ושמחה כמובן, שמולי, שמולי, בשמחה. אני רואה אותך, אני נזכר. פשוט מה אני אעשה? אני בולגרוס, אני... Yeah.
לפני כ-140 שנה, זה חדש, דנדש, לעומת הקודמים, של רבי שלום חריטונוב. שלום חריטונוב, אז נעשה את של אח שלו, זה משפחה... בארץ זה עבר עיוות לשלום משלו, שמי זה? נכון, שרת זה אריק לביא, וגם כן כמה חבר'ה, חלווה אנדרשטיין. מאיר. אבל זה בעצם פלגיאט, כי המקור זה פיוט כחומר ביד היוצר בליל יום כיפור. שיום כיפור אומרים לנו חז"ל, מוסבר היטב בחסידות, יום כיפור זה כיפורים, זה כפורים. פורים, חבר'ה, זה העצם שבעצם. חבר'ה, היום זה העצם של... יותר מיום כיפור. דרך אכילה, דרך שתייה. יעני, בתוך מה יש, תוציא את העצם. בתוך מה יש, לא תנאים לו. מיוחדים, יום כיפור בנעילה, יום רביעי באמצע שבוע בפקק, תזכור שכל נשימה שלך זה הנשמה, אל תהיה שאנן. אח שלו, רבי אברהם חריטון. Yeah.
לגברים חיברו את זה, שתבינו, אנשים שיש להם עצם, לא מדוזה בלי עצם, שמשתנה לכסא כבשה ישראל, רק מה אומרים עליך, אפשר, כן אני איתך, השני הפוך, כן אני איתך, מה זה? עצם, כך ולא אחרת, זה כל אכסידס, כך ולא אחרת, עכשיו אני לא מונח בזה, בסדר, אז תתאבד על זה. אין דברי תורה נקנים אלא בייסורים, כלל. תתחיל שרבול להם, תתחיל לסבול. והסבל הזה זה השמחה האמיתית. למה? כי כשמתפזר הרפיל אתה תמיד רואה כמה טוב שהתמנתי. ניגון מלפני 300 שנה. יהודי שבא לתניה אמר עליו בעל מוחין וגדלות. אם בעל התניה אמר עליו אז זה חתום וסגור. הוא היה אצל בעל התניה בהתוועדות, היה תלמיד חכם עצום לפני כן, ובהתוועדות לפני שהגיע להתוועדות הוא התכונן שבע שנים. אני חושב שצריך, לא שאני יודע איך, כן, אם הייתי יודע הייתי גואל אותו. עכשיו הם כבר לבד שם, מאוחר, אז ערב אחד, יום חמישה. ואחרי זה, אחרי התוועדות, הוא רק שבע שנים עשה כדי להפעים את מה שקשורים באותה התוועדות. ובעשר שנים האלה מידע לבעל התניה הוא בנה מוחים רחבים מאוד. בעל מוחים לגדלות רבים, מוישה ולנקר. I'm going to die, I'm going to die, I'm going to die, oh, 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 Thank you.
אומר לך ממה שיש לי. אני רוצה יש קטנה. צריכים להתאבד על העניין, לא? זה ניגון של רבי מוישה מדנקר, יהודי גדול מאוד, ומה שנקרא אחלה גבר, כי גבר אמיתי זה רק מי שמתגבר על עצמו, על עצמו, לא על אחרים. וכן, ולכן צריך לקחת מהיום הזה גילוי העצם משמעותו, אין לי אשמים. אפילו מי שפגע בי לפני 20 שנה, 30 שנה, אם אני עדיין מחטט בזה וחופר בזה, עכשיו אני פוגע בעצמי. הוא כבר הפסיד מזמן. החיים זה עכשיו, ההווה, בינוני לשון הווה, עבר בינוני עתיד. כל ספר התניא זה ללמוד לחיות כאן ועכשיו, ולעשות השליחות שלי להשכין משמעות בתוך הסתם, נצח בתוך החורה, אמת בתוך ה... גם חרפונה זכור לטוב. שחרפונים למיניהם. חרפונה. בחיפה, בפרט, בפרט.
אתה יודע מזה. אני כמעט אם יהיה לי זה. אני תמונה, אתה יודע מזה. אתה יודע מזה. הרבר היה צומר, לא צריך לעשות ניגון, לא צריך לזמר ניגון, צריך לתת לניגון לזמר. הרבר היה צנגע בול, בול בנקודה, בול בנקודה, בול, בול. לתת לניגון לדבר. אני רובה דרופה, אני רק מפריע. זה הקטע. טוב, ניגע בעוד נקודה שתיים, היה, אנחנו יודעים הרי שעל פי חסידות אני למדתי עם סבא רבא רבא של שמוליק המארח, בעל אכסניה, רק רבא, נכון, נכון, של הילדים שלך. ורמר בליזיסקי זיכרונו לברכה, ואני זוכר שבשלב מסוים למדנו מצוות מחיית עמלק בדרך מצוותיך. למדנו הרבה מאמרים שם, וזה מאמר שתפס אותי חזק מאוד, מאוד מאוד חזק. באותם ימים הייתי בהתחלה, איזה שנה, שתיים ראשונות, נפעמתי, ועוד אני התחלתי בכלל בשעריים אצל תימנים, כל היסודות למדתי, בלי חסידות. ואחרי זה פתאום חבר שלי אמר לי, מוטי גל, זיכרונו לברכה, אומר לי, תשמע, מה עם האחים שלך? בוא איתי לרמת גן, תעזור לי.
מתקרב יהודי, אתה עם הגיטרה, תוריד מחיצות. אמרתי לו, השתגעת? אני יותר קרוב אליהם מאשר לדוסים, אני עלול להתגלץ. עזוב אותי, גם אין לי מה למכור. הייתי חדש, לא ידעתי כלום. אז אמר לי, הרבי אומר, מי שיודע, א' צריך ללמד א'. ובפרט בארץ הקודש, כי המצב מבהיל, ככה הרבי אמר. טוב, שכנע אותי, הלכתי, אמרתי כל הדרך תהילים, אני חושב שפעם סיפרתי אולי אפילו פה. הגענו לתיכון אוהל שם ברמת גן, זה תיכון ליד בית הלוחם, מקום כזה אקסקלוסיבי של שיכון ותיקים, ונכנסנו לכיתות י"ב, כל הדרך אמרתי תהילים מרוב פחד, אמרתי לי, בוא, יצא לי הגורילה. כיתות י"ב, בלגן. בקיצור, הגענו לשם, התיישבנו, אני עם הגיטרה, והחבר'ה התחלקו לכיתות, ואיתי היה אחד, לא משנה מי זה, מכירים אותו, והוא התחיל לדבר עם הכיתה, והכיתה התחילו להסתלבט עליו, התחילו לצחוק, שהוא חופשי, דוסי הגיע לפה, זרקו גירים, אז עוד היה גירים, זרקו כל מיני פתקים, עניינים, צעקות, דיבורים חופשי. הוא לא ידע מה לעשות, הוא נהיה חיוור, הוא נהיה ממש ירוק. בשלב מסוים הוא ממש... לא יכולתי יותר לשאת את זה, אז נעמדתי והסתכלתי לכל אחד לתוך העיניים, כל אחד לתוך העיניים, כל אחד, כל אחד, כל אחד, וידעתי לעשות את זה כי רק חצי שנה לפני שחזרתי בתשובה הייתי מנצח של מחזמר עם 120 איש על הבמה ותזמורת ענק למטה, למדתי לעבוד, להתגבר על פחד קהל, למדתי. אז אני עומד, מסתכל כל אחד בעיניים, נהיה שקט מוחלט. ואז התיישבתי כי לא היה לי מה להגיד. לא היה לי מה להגיד. לא יודע כלום. לקחתי את הגיטרה וניגנתי להם פינק פלויד. אז זה היה להיט. ניגנתי להם את זה. וואו! ירדו כל המחיצות. כולם שרו איתי עם כל המילים בעל פה. כולם. כיתות י"ב, זה חמש כיתות ביחד. אחרי זה, לא יודע מה, נחל הרוח אלוקים, הרב נתן לי ככה דחיפה קלה במותן, הלכתי ללוח, לקחתי את הגיר, וכתבתי מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב וכו', ואמרתי לו, חבר'ה, זה כולם הכירו את זה מהרדיו, ברדיו היו מלבנים את זה, ואתם לא יודעים איזה מקהלה שמלאכים הייתה שם. ירדו המחיצות, כבר לא הייתי איזה דוסיניום, איזה לפלף, וכולם נפתחו והתחילו לשיר, ואמרתי להם, חבר'ה, תקשיבו למילים, תקראו את המילים. אוהב ימים לראות טוב. כשאתה רואה טוב, אז טוב. כשאתה רואה נחס, נפתח מחסן של נחסים. ככה זה בנוי. היה שיעור טניה מדהים, לא האמנתי שזה קורה בכלל. ואז יצאתי משם, אני בהלוך, באתי עם תהילים במרוב פחד, בחזור, חזרתי בריקוד, ממש בריקוד, והחלטתי שאני עובר דירה לרמת גן, אני הולך לעזור לו. עברתי לרמת גן, ושבע דירות חיפשתי, והדירה שבדקתי, הרועה 114, מצא חן בעיניי, קומה רביעית, אמרתי לאשתי, יאללה, זהו, אנחנו פה. אני תוך יום-יומיים, בהתחלה היה לי דיכאון מרוב טלוויזיות מכל כיוון בשבת. לא יכולתי לשאת את זה. כי הייתי בשעריים, שעריים הייתי ברחוב נשק כפרה למדתי, וברחוב נג'רה גרתי, דירה שכורה, ושם היה כולם דוסים, תימנים. שבת זה שבת, חג זה חג. פתאום אני אומר לרמת גן, מה זה? מכל פינת טלוויזיות. אני יורד לבית כנסת, אנחנו סגרנו את החלונות. היה לנו קשה. הלכנו לבית כנסת, לעוזיאל, אני רואה חבר'ה, השכנים שלי, אומרים לי שלום, שבת שלום, שוטף את האוטו, ככה, בשבת. ואני אומר לו שבת שלום, אני לא יודע מה לעשות. ואז גיליתי, שכן שלי, 110, צמוד, כי זה האי-זוגי צד שני, צמוד, מול בנק לאומי שם, שכן שלי, סבא רבא שלך, רב מאיר.
וגיליתי בן אדם, פשוט החבר הכי טוב שהיה לי בחיים, באמת, היה הפרש גדול בינינו, הוא היה 80 פלוס, אני הייתי בן 27, וזה החבר הכי טוב שהיה לי בחיים, גובה עיניים נדיר, בלתי אפשרי. הבן אדם גם לא עושה לך טובה, הוא באמת, באמת גובה עיניים, זה לא פוזה. ועד כדי כך שגם הצאצאים שלו לא מגיעים לאפס קצהו מה שהיה לו. אני אומר לכם, אפס קצהו. אנשים טובים, כולם, אחד אחד. בנקודה הזאת, פשוט משהו מיוחד. ואצלו למדתי יסודות. למדנו רמב"ם, למדנו גמרא, למדנו הרבה חסידס, מיימרים של הרבי הרייץ, של הרבי, והייתי שואל אותו שאלות הרבה, והייתי שואל אותו כל יום כמה שעות. את הרכילות נשאיר לעשות, כן, זה רק שנייה. הוא כבר לא עבד, הוא כבר לא עבד אז? מה זה כמה שעות? הוא כבר לא עבד, הוא כבר לא עבד. כל ימה הוא היה סוחר. סוחר לא גדול, כן, היה לו חנות בדים. הוא היה מוכר חלב משהו, לא יודע. לא, זה בזמן שהוא עלה לארץ, הוא מכר עם חמור ועגלה פיתות, וחלב מכר פולה, אבא שלו, פולה כאן. חבר שלו, אבא של יואל כאן. והם היו אנשים שבקושי חיו ויקרו כל רגע ללמוד, אבל אחר כך הוא נעשה סוחר בדים, היה לו חנות קטנה של בדים, וגם זה סיפר לי, השלכות פרטיות מדהימות, הסיפר לי פעם שהוא שם לב שמשהו מתאמץ ומתייגע וככה חזק חזק חזק, אז יש רווח לפי ערך. אבל מה שלא לפי ערך, בא בסך הדעת. ממש, הפתעה גמורה. הוא סיפר לי שפעם הזמין אותו מנהל קיטן, קיטן זה היה מפעל של בדים. גם אז, גם היום אני חושב. והזמין אצלו, אמר לו שב, והיה לו חולשה לאיך שהוא נראה. ואמר לו, אני מזמין, תרשום, נתחיל להכתיב לו מרשימה. רמר עצר באמצע, אמר לו, שמע, אני לא מסוגל, אני קטן, אני לא מסוגל כזה, כזה כמות, אני לא מסוגל. הוא אמר לו, מה הבעיה? ישר קטן לו צ'ק, לקנות כל חומר גלם. הוא אמר לו, אני לא יכול לקנות חומר גלם, קנה לו את כל חומר גלם. הוא אמר, מזה עשיתי מפעל חיי. וזה בא ככה, בהסך הדעת. מה שאתה עובד ומתייגע זה לפי ערך. מה שבלי ערך זה בהסך הדעת. זה דוגמה קטנה, סיפור כזה. יש המון סיפורים, אני פעם מציא ספר. כי זה... אומר את זה כל שאלה. וואי, וואי, וואי. אל תדאג, אני אוסף, תום אוסף את כל המקומות, בכל שיעור שלהם. תזכיר, תרשום. הוא אוסף את כל המקומות האלה מכל הענר, אנחנו עושים ממש מקבץ. לסוף נוציא ספר שכולו... עובר את זה כבר עשרים. הנוכחות שלו, הנוכחות. כשהייתי לומד איתו, אני שמעתי אמת. אתה שומע במוזיקה של הדיבור, כמו רבי יואל כאן. רבי יואל כאן גדל אצלו. צמח אצלו בתור ילד. והוא למעשה, כשפגשתי את רבי יואל בשנת תשס"ך, אז הוא הביא שיעור בין מינכן למאיריב לשבס למעלה, בזל הקטן. ואני מסתכל, אני רואה את רב מאיר. אותם עיניים, אותה הגות, אותו מוזיקה של הדיבור.
תכלית שמניעה לך את היומיום שלך, ומכוחה ובהתאם לה אתה נזהר מפישולים ומתחזק בהתחברות עם דברים טובים, אז חסר עיקר מהספר. חסר, זה כל התניא. זה כ"ה, כ"ו, כ"ז, כ"ח. ממש, זה כל התניא. עכשיו הוא סיפר לי שהבן אחותו הגיע לארץ, זה היה לפני קום המדינה, והוא החליט שהוא הולך לקבל את פניו בנמל חיפה. קבל את פניו. טוב, הוא קיבל את פניו בנמל חיפה, והוא מספר שמיד התחילו לדברי תורה. הוא היה תלמיד חכם עצום. טוב, מדברים ביניהם, אז רב מאיר אמר לו, היה בעל פה, אמר לו את אמנת אלוקות שלי, דרך מצוותיך, מצוות אמנת אלוקות. רב מאיר סיפר לי שאני יודע את כל התנ״ך בעל פה בגיל 16, ומה לעשות, שכחתי, אבל הוא זכר. הוא אמר שגיל 8 הוא ידע בא ומציע בעל פה. גיל 8, כי אבא שלו היה מלמד, העיר אותו בבוקר בחושך בפולניה. והיה לומד, והיה ילד שיש ילדים שזה פתוח כזה, קלט. ועד שהגיע קלט מה זה טניה, הלך לוורשה, לישיבה תומכית מינים. אחרי זה הוא הפך להיות גם כן מהמקימים של אוטווצק, הישיבה באוטווצק. הוא היה בחתונה של הרבי. מי עשה לו פיידה? פורסוב או אלכסנדר? האדמו"ר מפורסוב. שם עליו קפידה, והוא הלך לרב רייץ, הוא אמר לו, אתה מוגן. קפידה שהוא נהיה חבדי? לא, שהוא נהיה חבדי, כן. זה ממש חולה רציני מאוד. הוא היה חולה מאוד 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 מאוד, היה סף מוות, ממש. היה לו דלקת רוד קשה ביותר, כל ימר הוא סבל, מזה הוא נפטר גם. היה לו בצקת. ובכל אופן, אז הוא מספר שהוא אמר לו את אמנת אלוקות לאשלג, הרב אשלג. אז הוא אומר שהרב אשלג היה נפעם, נרעש. מה זה? כל פנימיות התורה במאמר אחד. הכל. היה נפעם. ורב מאיר אמר לי, אני לא יודע, הפריע לי משהו בשיטה שלו. ולא קלטתי מה זה, ואחרי זה 20 שנה התבוננתי עד שהבנתי. שתבינו איזה איש חושב. 20 שנה מתבונן בעניין. זה יהודי, שמה שהוא מבין, זה מונח, זה נקלט אצלו. זה מתבטא ביום יום. הוא מתפנה. בתוך מה יש? לא, אין תנאים נוחים. ממש, זה מה שלמד, זה הדבר העיקרי שלמדתי ממנו. ממש. אני אוהב לספר את זה. היה לו אישה שנייה קשה, אנחנו לומדים, אין עולם, אין רחוב, אין חלון, שום דבר. ורעש, אמבולנסים, הרואה, אמבולנסים, סואן. רציתי שיזכור את החלון, מה עושים? והוא לא, הוא ממשיך, הוא התחיל חלש, וכמה היה לה מתגבר, מה זה? הקול שלו, הוא מקבל חיות, אנרגיה, הוא נהיה אריה! ככה, עיניים בורקות, אין חלון, אין כלום. שכחתי לגמרי שיש בכלל עולם. הוא היה מדבר, זה אמת, זהו, מונח בעניין. פתאום, מאיר, תוריד את המילונות עכשיו! אני בא לי באמת לנשוך אותה בצבא. מינימום. איך אתה מבינה? כזה דבר. דברים ברומו של עולם. יש לך אותו כל היום, מה יש לך? מה יש לך? לא עזר כלום. הוא מה, הוא הפתיע אותי, ופה הוא לימד לי את הדבר הכי חשוב בחיים שלי. תקשיב לאישה. לא, לא, תקשיב טוב. תקשיב, לזכור את העניין שלך למרות ההפרעות. הוא קם, מתחיל להוריד את הווילונות, ממשיך לדבר איתי בנושא שלומדים. מוריד את הווילונות, ממשיך לדבר איתי, חוזר כאילו זה לא היה. זה הלימוד הכי חשוב שלמדתי ממנו, אני אומר לכם. ללמוד להיות שקט בתוך ההמולה. לא לתת לדברים לקחת אותך לסרט אחר. לגמרי.
כי כשאני מפסיק ללמוד, יוצא לרחוב, אפילו לא לרחוב, לבית, סרט אחר. אטמוספירה לגמרי אחרת. לזכור את העניין שלך, חבר'ה, זה גילוי העצם. כי עצם לא משתנה. בכל מצב, בכל מקום, אותו עצם. ו... סיפר לי, הוא הבין, אחרי 20 שנה הוא הבין מה מפריע לו בשיטה הזאת. ואכן בחב"ד נהוג לא ללמוד. אמר לי, תשמע, אחרי 20 שנה הבנתי מה הנקודה. למה זה לא דרכנו? בחסידות חב"ד מופרך לעבוד על דרגס, יעני דרגות. מופרך. היום אני כאן, עליתי מדרגה, עכשיו אני למדרגה, שום דבר, בדיוק להפך. תמיד אתה במצב שלא לבלוע ולא להקים. מי ששבע רצון מעצמו, יש בעיה. יש בעיה. הוא מפסיק להתפתח, מפסיק לצמוח. זה אדם לא בריא. אדם בריא זה עץ השדה. ולכן רב מאיר, בדבר הזה, ראיתי את זה ממוחש. ממש ממוחש. אני יושב ולומד איתו, אמרתי לו, רב מאיר, מה יהיה הסוף איתי? אני לא מסתדר עם שום מסגרת. אני גם אצל הדוסים, אני לא מסתדר. אני נכנס לבית כנסת, אני מרגיש, בוא'נה, מה אני עושה פה? חבר'ה, וואלה, כל אחד מסביר לך את החיים. בוא'נה, חבר'ה, לאט לאט, נו, קצת כבוד אחד לשני, מה? קשה לי עם זה. ואני טיפוס בולגרי זוהן. קשה לי עם זה. חבר'ה, גובה עיניים קצת. נו ספייס. כל אחד רגיש, בדיוק אותו דבר. כשהייתי בקיבוץ, בגיל 16, היה שם ביטוי, סלחו לי, כן? עירוני מושתן. וואלה, איך היה סובל שם. קרה איזו חברה כזאת קטנה, אתה עובר, מתחכך בשבילים, בכל מקום עם כולם, כל רכילות הופכת להיות צו הפרסומת השעה, ושם זה מרק ירקות, אף לפפון לא נשאר שמן. שלם. ככה זה, ככה זה בכל חברה. בני אדם זה בני אדם. ולכן מי שמכיר אותי, אני רק יושב בכפר חב"ד. שבת שלום, חג שמח, זהו. לא מתערבב, לא יודע מי נשוי מי, לא יודע מה זה פוליטיקות, לא מעניין אותי. לא, אני שומע ריקושטים, לא מעניין אותי. באמת לא יודע, אני כבר 40 וכמה שנים. חבל הזמן, מיותר, הזמן יקר. סיפר לי רב מאיר שהיה לו שכן, שקראו לו אביגדור המאירי. והיה סופר ידוע מאוד, כתב 101 ספרים, לפני קום המדינה. והוא רצה להתחבר איתו. הוא היה שכן שלו בדרך לעוזיאל, והיה קומה ראשונה במרפסת יושב, שחק שחמט עם חבר שלו. אז הוא ראה את זה, אמר לו, בואו נשחק שחמט. רצה להתחבר איתו. שיחקו שחמט, בשלב מסוים התיידדו. עם חברים קצת, דברים. מי ידע לשחק, מי ידע לשחק טוב. מי ידע, כן. לא, היה עם ראש. בקיצור, סיפר לי שיום אחד עשו, לאביגדור המאירי עשו לו פסטיבל בארצות הברית. הכירו בו. משהו ממש, הוא ראה שקים של מכתבים כל יום. וכל הזמן, כל הזמן, פעילות, פעילות, פעילות. אז הוא חיכה איזה כמה ימים, עד שהגיע ליחידות שלו. אז הוא ראה, יצא לו לראות. בשלב מסוים, הוא נכנס לרבי, ופתאום הרבי, הוא מספר, התחיל לדבר איתו על התוכן של הספר המאה ואחד שהוא כתב. האציל הלבן, אני זוכר את השם. האציל הלבן.
אז הוא שאל את הרבי, סיפר לרב מאיר, אני רואה שאתה את האדם הכי עסוק שראיתי בחיים שלי. איך אתה מוצא זמן לקרוא ספר שלי? אז הרבי אמר לו, כל רגע זה נצח. ואז רב מאיר הוסיף שם עצמו, תדע לך, זה דבר, גם דבר שאני אומר בכל מקום שאני מגיע כמעט, תאמין לי, רק אתמול הייתי הצעיר בחבורה. תאמין לי, זה היה רק אתמול. והיום אני הקשיש בחבורה. ועד גיל 20, 25, כל אחד אינדיבידואלי, נדמה לך שאף פעם לא תהיה חולה, אף פעם לא תמות, זה לא בתוכנית, וכל שנה זה 50 שנה. עד שעוברת שנה, יובל. אחר כך אומר רב מאיר, כל אחד לפי השלבים שלו, טק, 10 שנים, טק, 10 שנים, טק, 10 שנים, אתה קשיש בחבורה. ככה זה עובר. אני זוכר, אמא שלי דיברה איתי לפני שנפטרה, על מה שקרה, היא מסתובבת בבית בפולניה, ליד הספה, בסלון. אבא שלי בבולגריה מסתובב, אין, עם דמעות מוחשי לגמרי. טק, כמו טיפה במפל, פשוט, אין. הזמן יקר, חבר'ה, הזמן יקר כל כך. אז רב מאיר אומר לי, תשמע, מסקנה, כל רגע זה נצח, מה שהרבי אמר לו. צריך לייקר את הזמן. ועל פי חסידס, אין זמן לריב. לא רק באופן פיזי בחוץ, גם לא בפנים. מפני שהאויב הכי גדול שלי, זה אני. זהו! זהו, זה העניין של פורים. לעורר את הנקודה הזו. להתחזק בזה. אני זוכר שהיו מתוועדים ברמת גן, חום השוטרת זה היה, היה בית חב"ד, ומתוועדים, מתוועדים, שותים לחיים וזה, והיה מתחיל להיות חיסולי חשבונות. שותים, וכל אחד יאמן דמה, ומחסלים חשבונות, וקוראים דברים, והיו דברים לא נעימים, מאוד לא נעימים. ורב מאיר היה יושב שם וצועק, כיוון, זה לא חסידות! זה לא התוועדות, צריך לאהוב אחד את השני, צריך להתחזק. אין זמן לריב. והיה צריך כיוון, כל הזמן, בהתוועדויות האלה. אחרי זה פחדו ממנו, אז כשהוא היה, היה שקט. הוא היה זייפן שעוד לא שמעתי בחיים שלי. בחיים שלי לא שמעתי זייפן כזה. זה כמו אהבה, נגילה, אהבה, נגילה, אותו טון. אבל הוא היה שר ברגש, וראית שהוא שומע בפנים את הניגון. היה שר ברגש שהיה בוכה. כי לא כולם יודעים להשתמש בתרי הקול. יש מתנה ויש מחסום. אבל כולם יש להם שמיעה טובה. למה? כי כולם נהנים ממוזיקה. כי מוזיקה זה מתח והרפייה. שאלה ותשובה, וכולם שומעים את התשובה, הגענו הביתה, נרגע. לכן כולם אוהבים מוזיקה, לא כל אחד יכול לבצע, אבל כולם יש להם שמיעה, לכולם, כמעט כמעט לגמרי. רב מאיר היה לו ממש רגישות מאוד לניגונים, מאוד. רב יואל בכלל היה בוכה גם כן. אז אני משתף אתכם בגלל שבשבילי זה כמו לדבר על עצמי. תעזרו לי חבר'ה. אוי, יאי, לבדי, אוי, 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 אוי
Thank you.
ההורים של אשתי גרו שם, ולא, זה יהיה אולי קרוב, ואז הגעתי לבית כנסת חב"ד, ידעתי שיש שם מקווה.